שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב. אתם מוזמנים לצפות בתכנים שלנו באתר האינטרנט, בערוץ היוטיוב, בדף הטוויטר וגם בקבוצת הוואטסאפ השקטה. איתי היום חבר הכנסת אוהד טל, הציונות הדתית. שלום אוהד. שלום, שלום, יגאל, מה שלומך? מצוין, ברוך השם. אוהד, חסות ואנחנו ממשיכים. הקורס הדיגיטלי ריפוי תזונתי למחלות נפוצות עם הנטורופת אליהו שכטר. לרכישת הקורס לחצו כאן מתחת לנגן. אוהד ואני נתקלנו אחד בשני ברשתות החברתיות, כשאוהד הגיב לי או אני הגבתי לו, אבל בכל מקרה השיח היה כזה שאפשר, הוא כתב לי, אפשר להיות מזרחי גאה בציונות הדתית. ואני שאלתי אותו, אוהד, אם אתה כל כך גאה, למה משפחת טל? מה השם משפחה שלך, אוהד טל, המקורי? בוא נקיים את הדיון הזה פה לפני כולם. טוב, אז רק כדי להציג את עצמי, באמת שמי אוהד טל, אבל שם טל זה שם משפחה מעוברת שסבא שלי עוד עברת אותו. השם המקורי היה אלטלד. אלטלד זה מיטולדו, התולדאי, אם אנחנו רוצים לדייק. אבא שלי הגיע מטורקיה, משפחה של מגורשי ספרד, שהתגאו בזהות הספרדית המקורית שלהם. אמא שלי מגיעה ממרוקו, מערי האטלס, מכפר קטן שנקרא דימנת, זהו, ועד היום אני בהחלט נושא את זהותי בגאון. אמנם שם המשפחה שלי מעוברת, אבל מאוד גאה בזהות שלי, במורשת שלי ובמקום שממנו אני מגיע. נהדר, קודם כל הנה, אתה רואה שם משפחה שנושא בחובו חתיכת היסטוריה, אז כדאי לשמור, קודם כל, אם אתה שואל אותי, אבל זה אני. וקלי, יש לי אחלה שם, אני לא... מה שאני רוצה לשאול אותך, דיברנו, אנחנו קצת דיברנו ונגענו בזה, ציונות הדתית היא אליטה אשכנזית למשך שנים, ואנחנו יודעים מה זה מוסדות הציונות הדתית. כשמגיע ילד ספרדי הוא מקבל, לפחות בעבר, קיבל סידור, מה שנקרא, או אשכנז או ספרד, בכל מקרה זה לא הסידור שאבא שלו מתפלל איתו בבית הכנסת. איפה אנחנו עומדים היום? תראה, אני חושב שהציונות הדתית היא לא שונה במאפיינים שלה מהתהליכים שקורים היום באופן כללי בחברה הישראלית. זאת אומרת, אם אני אגיד לך שאין שום בעיה, זאת תהיה הגזמה. בוודאי שישנה בעיה, אנחנו לא במקום שאולי היינו רוצים להיות בו, אבל אני לא חושב שהציונות הדתית היא דבר, היא מגזר מובחן בהקשר הזה מכל שאר חלקי החברה הישראלית שעברה תהליך. אנחנו כבר לא באותו מקום, אנחנו לא באותה נקודה שהיינו בה בקום המדינה, שבאמת הייתה בעיה, שבאמת היו נקודות של אפליה כלפי הציבור המזרחי. ואני אומר, אני חושב שכמי שחי את הדבר הזה יום יום, אני ברוך השם זכיתי, למרות המזרחיות שלי, למרות שאני גם, זה לא דבר שאני ככה מצניע, זאת אומרת, אני, מה שנקרא, אומרים את זה באנגלית, I'm practicing my being מזרחי. זה משהו שאני מתרגל אותו בחיים, אני חי את זה, אני מתפלל בנוסח ספרדי, אני לא מוותר על הבית כנסת שלי המרוקאי, לא מתפלל על האוכל, לא מוותר על המנהגים, לא מוותר על פסיקת ההלכה, לא מוותר על הרבנים הספרדים, ומעולם לא נתקלתי בתקרת זכוכית. הייתי מזכ"ל תנועת בני עקיבא העולמית, שזה תנועת דגל בציונות הדתית, אני היום חבר כנסת מטעם המפלגה. כשבצלאל סמוטריץ' שר האוצר קרא לי להצטרף למפלגה, זה בכלל לא היה אישו, לא דנו בכלל בסוגיה הזאת, כך שאני חושב שברוך השם עברנו דרך, אנחנו לא במקומות שהיינו בהם בעבר. טוב, קודם כל זה משמח לשמוע, אבל עדיין אני הייתי שואל, הציונות הדתית, לפחות אני גם מכיר ככה, שלום שלום, אני מתגורר באזורים האלו. היא קיבלה את האומרים, היא קיבלה את הספרדים, היא לא קיבלה את הספרדיות. כלומר, אם אתה היום מזרחי שרוצה להיכנס לאיזשהו יישוב בהתנחלויות, בכל מקום אחר, כנראה שלא תהיה לך בעיה, אתה תתקבל. אבל אתה תצטרך בהרבה מאוד יישובים, אתה תמצא שאו שאין בית כנסת ספרדי, או שאומרים לך בעצם, או מתפללים ברוב עם. ברוב עם, כולכם כמונו, בנוסח שלנו, הספרדי מוצא את עצמו לא פעם, נאלץ לוותר ולוותר ולוותר, פעם זה על המסורת, פעם זה על התרבות, פעם זה לא נגמר בעצם. אנחנו עדיין רואים את זה בעוד מקומות, גם כיום. תשמע, זה נכון, לצערי הרב, אנחנו, כמו שאמרתי, עוד לא הגענו למקום האידיאלי שבו אנחנו רוצים להיות. אני אומר כך, תראה, אני מתגורר ביישוב אפרת. בשכונה שלנו, בית הכנסת הגדול, המפואר, היפה ביותר, הוא דווקא לא בית הכנסת המרכזי,
שהוא ברובו אשכנזי, עם קצת נגיעות, מה שנקרא בנגיעות תפוח, בנגיעות ספרדיות, הוא בכנסת יותר אשכנזי במהותו, בנוסח התפילה שבו, כמו שאתה אומר, זה בהחלט מציאות. מצד שני, בית הכנסת הגדול המפואר ביותר, הוא דווקא בית הכנסת המרוקאי, שאני זוכה להתפלל בו, ואליו מגיעים חברים מכל הדור, כמובן שבעיקר מגיעים חברים ממוצא מזרחי, אבל מגיעים לשם גם אנשים שממוצאים אחרים, והדבר הזה, כמו שאני אומר, יש פה תהליך, אנחנו עוד לא במקום המושלם, אבל יש פה תהליך, ואתה יודע מה, אני אספר לך סיפור, אנקדוטה קטנה. לפני שבועיים, בבית הספר של הבן שלי, הייתה מסיבת סידור, ושילבו שם במסגרת אותה מסיבה, הצגה של חבר'ה ציונים דתיים, דיאלנה, משלנו מה שנקרא, שעשו הצגה על רב, הביאו רב, במרכאו כן, דמות של רב, להצגה שמספרת לילדים על הסידור, על המשמעות שלו, מה הייתה הדמות של הרב? תנחש אתה. נו, רב עובדיה, לא? לא, ממש חוק מכך, חסיד אשכנזי עם הגרביים, והקולה והשטריימל וכולי וכל הזה, ואני אמרתי לה, בסוף המסיבה ניגשתי לצוות שם, אמרתי להם, חברים, באמת המסיבה הייתה נפלאה, התכנים נפלאים, היה מאוד מרגש, אבל אני באמת שואל, למה אנחנו כציונות דתית, כשאנחנו מציגים על הילדים שלנו מודל של רב, מה אנחנו שמים להם מול העיניים? חסיד אשכנזי, זה המודל של רב? אז יש לנו פה בעיה כפולה, זאת אומרת, זה לא רק בהיבט של המזרחיות אל מול האשכנזיות, זה גם כשאנחנו אומרים לילדים שלנו, אתם יודעים מה זה רב באמת? רב באמת זה דמות חרדית, אשכנזית, שבעצם הם לא פוגשים ביום יום. מה אנחנו אומרים להם בתת המודע? שהרבנים שלכם, כשאתם רואים פה עם הכיפות הסרוגות הלבנות, זה לא רבנים באמת. אז אני אומר, יש לנו פה בעיה כפולה. לא רק בהיבט המזרחי אשכנזי, גם בהיבט של התפיסה שלנו את עצמנו, על כלל, גם בחברה האשכנזית. אז אני אומר, יש לנו דרך ללכת, אבל זה לא רק בהיבטים של המזרחיות. יקירי, אני פה התאפקתי ונשכתי שיניים כדי לא לצחוק, ואני אסביר לך למה. לפני כך וכך שנים נפגשתי עם בצלאל סמוטריץ', ראש המפלגה, שר האוצר, בפעם הראשונה. וכשישבנו הוא אומר לי, תגיד לי, מה יש לכם המזרחים? אתם תמיד הולכים עם החרדים במקום ללכת איתנו. אנחנו דומים לכם, אנחנו עובדים, אנחנו לומדים תורה, תלכו איתנו, מה אתם הולכים עם החרדים? למה אתם תמיד מחזיקים הערב החרדי יותר? אז עליתי לו תשובה שלדעתי הייתה טובה עד לרגע זה, אתה עכשיו הסברת אפילו טוב ממני, למה אנחנו הולכים לשם? הנה, אפילו אתם יודעים שהמודל לרב הוא רב חרדי. אז נשאיר את זה ככה, את הנקודת הזאת. תאמר לי עכשיו משהו אחר, היית מזכ"ל בני עקיבא ופתאום פוליטיקה, זה היה תפנית בעלילה או שהיה תכנון? וואו, זו הייתה תפנית חדה בעלילה, אני לחלוטין לא תכננתי ולא חשבתי בכלל על העולמות הפוליטיים. בשלב הזה אני התמניתי להיות מזכ"ל בני עקיבא רק שנה וחצי לפני שנכנסתי לעולם הפוליטי, זאת אומרת הייתי רק בתחילת דרכי בתפקיד, לא תכננתי בכלל לעזוב ולשבת על הכיסא שאני יושב בו היום, אבל באמת התקשר אליי בצלאל סמוטריץ' לפני הבחירות והסביר בדרכו המאוד מאוד משכנעת למה דווקא עכשיו ולמה זה חשוב ומה המשמעות של העניין הזה, ובסופו של דבר באמת קיבלתי את ההחלטה להצטרף. שמח על כך מאוד, אני בהחלט מרגיש שזאת עמדת השפעה גדולה, בעיקר על הסוגיות שמעסיקות אותי, סוגיות שבעיניי קריטיות לעתיד העם היהודי. אגב, סוגיות של זהות, אני מבין שאותך זה דבר שמעסיק מאוד, אני חושב שגם אותי, סוגיית הזהות, אני חושב שהיא הסוגיה הקריטית ביותר היום, גם בחברה הישראלית בכלל, ובעם היהודי, וזה מה שאני מנסה לקדם היום גם בכנסת. איך המשפחה קיבלה את זה? זה הרי מהפך לכולם, זה לא רק לך. וואו, אז האמת שהמשפחה שלי היה לה מאוד קשה לקבל את זה בהתחלה. א', ההורים שלי עד עכשיו לא כל כך שמחים עם ההחלטה ומתקשים לקבל אותה. הילדים שלי גם היה להם מאוד קשה, אני חייב לומר. הבן שלי מבחינתו בני עקיבא זה החיים, ויש לי בן 10 שהוא 3 ימים לא יצא מהמיטה, הוא לא הבין מה זה אומר שאבא שלו עוזב את בני עקיבא? מה זאת אומרת? איך אפשר בכלל לעזוב את בני עקיבא? 3 ימים הוא לא יצא מהמיטה. אבל ברוך השם, היום שהם קצת יותר חווים מה זה אומר הפוליטיקה הישראלית, ומה אבא שלהם עושה היום, אני חושב ש
הם מקבלים את ההשראה ואת השמחה גם מהתפקיד החדש. טוב, זה יפה. אני כל יום שאני מתקדם בתוך הפוליטיקה הישראלית, אני דווקא מוצא סיבות להתרחק ממנה, אבל כל אחד וענייניו. אוהד טל, חבר הכנסת אוהד טל, המון בהצלחה. תודה רבה לך. תודה רבה שהיית איתנו. אתם מוזמנים כמובן להישאר איתנו ולהמשיך לצפות בתכנים הנהדרים של ערוץ טוב, בדף היוטיוב, בדף הטוויטר וגם בקבוצת הוואטסאפ השקטה. תודה. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.